רציתי לנקות את השידה כי אני לא באתי לבית ספר ונתחיל. זה כמובן חלק 2, זה חלק 1, אוקיי? כי אתמול היה לנו פורים וזה וזה, אבל באמת לא להתייחס לחדר, לא להתייחס. גם אתמול עשיתי שגרת ערב מלאכותי, אז הנה, לא להתייחס. עשיתי גם טיפורניים. טוב, זה עם החפרות. אבל כולו. אני אעביר ואחזור אליכם. רק מודיעה יום חמישי, כן? לא יום שישי שאני כל יום לא בפה, יום שישי, יום חמישי. כן! טוב, יש פה עוד אחד לשפוך, שזה כנראה רגליים וידיים. פה אתנו. אני כל אחר כך לאסוף את הכסף מהאוזניים, אז אני אשים אותם כבר בצד, ונשים פה ליד החלון, ככה שישארו פה. תכף אולי אני אשים עוד, רק מודיעה יש פה 6 כאלה, אחד לבן, נראה לכם, יש 2, וכן יאללה. עכשיו נוציא את המגירות. טוב, הוצאתי את כל המגירות, הוצאתי את הקטנות, הוצאתי את הבינוניות, 2 לפה, 2 לפה, והוצאתי כמובן גם את הגדול, את הקטנים לפה ולפה, לחור פה לפה ולפה. החלק שהכי אהבתי, סליחה, איך שאני נראית, קמתי ופשוט כזה אמרת לנו גולדת בטיקטוק וכזה רואה אישה כזאת שמסדרת את השידה, ילד שמסדרת את השידה, ואני הולכת גם עכשיו לסדר את השידה. ביום יאללה, נשאר איזה מן, אז תסתכלו חלקה, ביי. יהיה כמה חלקים, כן? 8, 9